Dice. Dai. Buono. זה חם. צריך כנראה לקרוא לו עם הפה. הלו? בוא אלינו. נראה לי שהוא נבהל מהקול שלי. אולי אנחנו צריכים להיות בשקט. אני חייבת לשלוט על הקול שלי. שוב, אני אהיה בשקט, בשקט, ואולי הוא יצא. מוכנים? שלום, שלום, שלום לך, שלום גם לך, מי אתה? אני אבנר הנר, ואני מאוד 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 אוהב כששרים בקול שקט. אבל אני גם אוהב ששרים בקול רם. אתם חושבים שאתם יכולים לשיר את השיר נרלי נרלי, וכשאני אהיה למטה, שירו בקול שקט? וכשאני אהיה למעלה תשאירו בקול רע? אתם יכולים? קלי קלות, נכון? מוכנים. אנחנו מוכנים, אבנר הנר. טוב, אז נתחיל. נרלי, נרלי, נרלי דקיק. בחנוכה נרי אדליק. בחנוכה שרי יאיר, בחנוכה שירי מש שיר. הצלחנו, אבנר? כן, הצלחתם, הייתם מעולים. אבנר הזה.